פתיחת קופסאות בלפקס לג'נד עם יובל. אני פותח 38 קופסאות. בוא נראה מה יצא לי מהם, ונקווה שיצא לי דברים טובים, כי קניתי וחסכתי הרבה לפתוח לכם קופסאות. אז בואו נפתח את הקופסה הראשונה שלנו, חברים. לא נכון, אני קניתי לו את כולם. נחמד, נחמד, סקין יפה. אתה אומר, כזה של הרובה אהבתי. כן. בוא נראה מה יצא עוד חברים, רק כזה של הרובה. או, עכשיו זה מדבר. פחות. זה מביא לפחות עיצובים לרובים, אז זה מתחיל לדבר קצת, אתה יודע. כן, אבל הם לא יפים. בסדר, נו, אני מחכה לראות אם יצא לי לג'נדר. אני רוצה לג'נדר עם משהו מיוחד. עכשיו זה מדבר! עכשיו זה מדבר חברים, את זה אני לוקח. לא נכון, הוא לא כזה יפה. לא יודע, אני אהבתי זה דווקא. רגע, יכול להיות שמכרתי אותם עכשיו? לא יודע מה לחצת. הלו, לא מחר, בסדר, אני אקבל גם כסף כחול, יפה. מה עוד יוצא לי, בוא נראה. או, עוד סקין. או, אבל אין לי את הדמות הזאת, למה תהיה לה סקינים? הוא נחמד, אבל הוא די דומה מאוד לקודם. לא, בצד ימין, אין לי את הדמות, לא הייתה לי את הדמות. מה יצא לי עכשיו? סנייפר יפה. האינטרו יפה והקיל יפה, כולם יפים. חברים. יהיה לנו פה הרבה עבודה בעריכה. או! לא יודע אם זה שווה כל כך, אבל נראה לי שכן. זה לא לג'נדרי, זה לא מעניין אותי, אני לא רוצה לג'נדרי, תביא לי לג'נדרי, משהו טוב! במחשב יצא לי לג'נדרי, פה לא! ממי יצא לג'נדרי? מה זה? לא הבנתי. יוצא לי אליו, אבל אין לי אותו. זה מרגיש שאין לי אותו. משחק שבור. תביא לי כסף לפחות. כל זה נבדוק בסוף, נראה מה קיבלתי, אחר כך נראה את זה בסקינים עצמם, נבדוק אתכם. ואם נספיק, נעשה משחק עם יובל. עם יזכור להביא את האקסבוקס. אולי. נראה לי איתי פה? יש! אפיק! יפה, קיבלתי אפיק! המשחק נוסף מתחיל לאהוב אותי! לג'נדרי, יואו! כן, יפה. כן, קיבלתי סוף סוף לג'נדרי! חרה, את הכל הייתי מוכר. זהו, נגמר האפיק והלג'נדרי? איך פתחת כל כך הרבה קייסים ולא יצא לך דברים מיוחדים? זה המשחק שונא אותי!
בכלל קצת מאוד לי חברים. לא משהו. לא אהבתי כלום מפה. רגע, אולי אני אוכל לקנות חבילות, חכה. אני אקבל כסף לקנות חבילות. הוא לא מביא לי לג'נדרי או אפיק, אני רוצה תביא לי לג'נדרי או אפיק, לא אכפת לי, תביא לי סקינים, זה מה שמעניין אותי, סקינים שהם לג'נדרי ואפיק. שיביא לך דמויות, לא, הכי טוב דמויות, זה יותר שימושי. אני אהבתי אותה בכחול, אהבתי זה. איפה דמויות לג'נדרי פה? אהבתי אותה בכחול, אפילו שזה לא לג'נדרי, אהבתי זה משום מה, זה יפה. הוא בירוק, סבבה, לא משהו. לא, משהו, הוא מכוער דווקא. לא, זה לא כזה נורא, אבל זה לא הכי יפה. לא, האמת שאני די מחשיב אותו כמכוער. לא, לא מתאים לה, מה זה, איך זה מכוער עליה, מה זה? זוועה, חברים, תגיבו זוועה למטה. זוועת. תגיבו זוועה למטה, זה לא מתאים לה. נכון, אמרת? זוועת. אמרת, אתה אמרת מכוער, מה זה? זה לא מכוער, זה מכוערת. לא, למה השאלה זה מכוער? לא היא. אני לא, למה זה מביא לי הרבה אדומים? די, אל תביא לי אדום, אדום אני לא אוהב. איפה הלג'נדרי? תקשיב, הוא מביא לי סקין שאין לי אותו, ואני לא יכול להשתמש בו. אחת טובות אחרונה של שי, חברים. חברים, רק רוצה לציין שזו הפתיחת טובות האחרונה של שי. לאחר פתיחת הטובות הזאת שי הולך לפרוש מהמשחק. לא נראה לי שאני אפרוש. תקשיבו, אם לא יוצא לי לג'נדרי, אני פשוט לא יודע מה אני עושה, אני משתגע, זה לא פיירי. זה מביא לי רק שטויות. אני לא רוצה סקינים לרובים, אני רוצה סקינים לדמויות. האפור הזה מתאים לו. זה כבר אוקיי, משהו טוב. אבל זה לא לג'נדרי. זה יפה. איך, לא, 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 זה, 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 זוועה עליו. לא. יש אפיק, מה אתה באפיק? יש לי אפיק. דאם, איזה יפה, איזה ריקוד כזה. נחמד. אהבתי. ובדיוק הדמות שאני אוהב לשחק איתה, איבה השנייה. מה זה? הדמות הזאת בועל? טוב, פתיחת קופסאות אחרונה חברים, בואו נחזיק את בועל שיצא לי לפחות אפיק ולג'נדרי ולא וכחול, לא יצא לי משהו גרוע, אף אחד שלא יגרוש, הכל יהיה כחול, לא מעניין אותי, בואו נחזיק אצבעות. אתם מוכנים חברים? פתיחת קופסאות אחרונה. מה יצא לי שי? יש אפיק! ו... ג'י ג'י, יצא לי סקין! בואו נבדוק מה קיבלנו. סקין לא יפה לפי, כאילו כן אפיק. בוא נראה מה קיבלנו לרובים קודם כל, לרובה הזה קיבלנו את הייצוב, איפה זה? הזה די סבבה. לא איי איי אבל יפה. מה קיבלנו פה? קיבלנו פה את זה, מה זה? לא אהבתי. זה יפה. בוא נראה מה יש לרובה הזה. נתחיל עם פה. איך לא, יש פה עוד משהו? כן, בוא נראה מה יש פה עוד. לא, זה סתם פשוט. לא, טוב, לא מתאים לזה. כן, זה יותר יפה, בוא ניקח את זה הלאה. לרובה הזה מה קיבלנו? בוא נראה. קיבלנו הרבה סקינים חברים הפעם. אולי אני אקח את זה, בוא נראה. לא, איך... יא.
חבר, אגיד לי צהוב. לא. אהבתי יותר את זה. לא, את זה יותר אהבתי. לרובה הזה, שזה אוואפ. קיבלנו. איכס. אל תגיד לי רק את זה, לא, קיבלנו גם משהו למטה. בוא נשים את זה, עדיף מאשר ההוא. בוא נראה מה קיבלנו לרובה הזה. וואלה, לוקח את זה, לא מעניין אותי מה עוד יש פה. אין פה יותר גם. זה בסה. טוב, זה מה שיש, נשים את זה, אתם יודעים, אין לי מה לבחור, זה לא הכי יפה. איכס. באמת, אפק, זה מה שאתם מבינים, טוב, נשים את זה. לא, אני לא קונה עכשיו, אני רוצה לשים את מה שקיבלתי. אחר כך נשנה ונקנה מה שצריך, הכל. דווקא זה סבבה. אנחנו ברובה, הנה אנחנו בסנייפרים עכשיו, בוא נראה מה קיבלתי לסנייפרים. תביא לי מה שפה לסנייפרים. מה זה? איך זה? לא, לא רוצה צהוב, די, מספיק היינו עם צהוב, די. גרוע. לא, לא, קיבלתי לי פה כבר משהו בעבר, נכון? לא, קיבלתי, לא, לא, אני חייב לשים את זה, קיבלתי, זה היה לי. מה אני אומר? בואו נראה מה קיבלנו פה. איזה... יש פה עוד משהו? הייתי הולך על הצבעוני יותר יפה. יותר מה שאנחנו... תגידו לי איזה צבעים אתם אהבתם של איזה עובד, תרשמו לי בתגובות. יש לי בחרטה יותר יפה. או... תקשיבו, זה יפה, יש פה עוד משהו כזה לראות? יש פה בטח, יש פה עוד הרבה, חכו, בוא נראה. לא, איכס. פחות, פחות. לא, ראשון, יותר יפה. בוא נראה פה. פה קיבלתי משהו, יש לי משהו, אבל אהבתי את זה. סבבה. חמוד, לא הכי זה, אבל עדיף מאשר מה שהיה לי. בוא נראה את זה. מה אתה אומר עדיף? זה, זה? או זה? לא, קורה כביש בכלל, או מה זה? אני מעדיף את הראשון, היה הכי יפה, נכון? הראשון? פה רובה קטן. לא, איכס. כן, זה עדיף. מה זה? לא, איכס. ואנחנו ברובים הקטנים. בטח לפה קיבלתי דברים לא הכי יפים, כמו שאני יודע, ואין לי גם מה לשנות. לא, עדיף את הצהוב, כן, עדיף את הצהוב, זה יותר יפה. לא, זה מה שיש? מה שהייתי בטוח שיצאו לך לג'נדרים. גם אני, אמרתי, אני אגור הרבה כוסות, שאני אשים שכן גדולה. אתה יודע, חשבתי תצא לי משהו טוב, אבל כל הכוסות יצאו לי חרה. רגע, יש פה את זה מה זה? יא, לא יודע. אני נשאר עם מה שהייתי עליו, זה... בואו נבדוק בסקינים, חברים. קודם כל בסקין יכנו אצלו, בואו נתחיל אצלו. למה הכל אדום אצלו? אני הייתי הולך דווקא, כן, משאיר את הכתום. לא, את הכתום אמרתי אני משאיר יותר יפה מהאדום. מה קיבלנו פה? בוא נשים את זה הלאה. פה קיבלנו גם דברים עכשיו, נכון? ופה קיבלנו, מה זה?
מה מעניין אותי הדיבורים האלו? לא מעניין אותי דיבורים. נתחיל פה, שקיבלנו הרבה סקינים לדמות, בוא נראה מה יש לנו עליה. לא. אני מעדיף את הירוק, הוא יותר יפה מזה. בואו. לא מעניין אותי המשפטים שהם מדברים. מה את קיבלת? את קיבלת הרבה דברים, ראיתי, קיבלתי את זה. לא, לא מתאים. רק זה אני יכול. דווקא בסקינים שלי מקבלת את קצת דברים מעניינים. קיבלנו אצלו פה, בוא נראה מה קיבלנו פה. אני חייב להגיד, קיבלתי בינתיים דברים טובים קצת. יאה, נשאר לנו עוד שתי דמויות. או, הנה קיבלה הרבה. אני מעדיף את זה, זה היה הכי יפה בין די... עד עכשיו. עד עכשיו זה היה הכי יפה. שסקין לג'נדר בשבילה. לא. כן. כמה דיבורים היא קיבלה? כולה אחד? יאללה, נשארנו את זה, את השתיים היום אני לא נראה לי שאני אפתח העיר עכשיו. אתם יודעים מה, אני כן אפתח אותם. לא, זה יותר מתאים לך. לא. זה. יותר מתאים. מה קיבלת פה? לא, לא. לא. אוקיי, יותר טוב. אני לא יכול לראות מהסמן, למה? לא! אני כן יכול לראות, אני לא יכול לקבוע, טוב, בוא נראה רק. ככה בחפיף, נראה מה יצא בהם. טוב חברים, זה לא נותן לראות. אנחנו בסרטון, עד כאן פתיחת קופסאות שלנו, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים או בלייבים הבאים. אז איך אומרים אצלנו? אז יאללה. I just wanna